ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ. רוצה לשפוך טיפה אמת על מישהי שם חסוי, למעשה שגם השם שלה סיפור כיסוי. כל הסיפור איתה השאיר לי לב חצוי, ומסתבר שבחורות כמותה לצערי דבר מצוי. תביא למאמי כסף, אז מאמי רקדני, תשפוך על מאמי כסף, אז מאמי חשפני. בשביל עוד כסף היא תהיה שלך תמיד, אחת כזאת שמסנג'רת כל גבר לנהג מוני. הכי טובה באוקראינה, שלמת מהמצח לקצה של הווג'יינה. היא עשויה מחרסינה, כל כך יפה שבטח היא נולדה מאחורי ויטרינה. אם אין לך כסף אין סיכוי, אתה מפורסם בשקט, אבל גם זול כמו חיקוי, ואני מודה שהיא עשתה אותי מושחת. ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ. נתתי לב והוא נתן לה ים של כסף, מה שבא לה, נקמה גישים לאט. ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ. נתתי לה והיא נותן לכולם, היא מתקדמת בסולם, היא מטפסת שלב שלב אחרי הכסף. ואי אפשר לכעוס על מישהי עם פנים כמו שלך, אפילו השטן בעברו היה מלאך. אני מודה שאת הפלת אותי בפח, אבל את כישלון, זה החבר שלך מוצלח. ולא עומד לו בלי הכדורים, שאת אצלו את משחקת עם הילדים, שהוא האבא את הבת. ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ. לא נותר מה לספר, היא בחרה מישהו אחר, עד שלא הוא לא שלך יד. ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ. היה לך לב שאת רצית מאני, היה לך ג'וי שאת רצית דני, היה לך לב ואת רצית פיין, עכשיו שאת רוצה לחזור קבלי רק שיימינג. מאחורי כל בחורה כזאת נמצא סיפור של חוסר ביטחון מאחורי איפור. היא מתלבשת ונראית כמו זונה מסינגפור, וסליחה לא תקבלי גם בעוד 1000 יום כיפור. והיא עוד לא בת 20, היא צעצוע במשחק של השירים, יש לה ים של כסף ולבד. ברוסית איך השם שלך? דיוויד בלץ.